לי שיש לו דרקון בואו לבית מלון. עכשיו אני רוצה לראות אם מוסכם, והנה אני מצלם מול המצלמה. בוא נראה אם מוסכם. יואו, איזה שקרן. הוסכם אחי, הוסכם הוא פרץ לבסיס שלי. הוא פאקינג פרץ לבסיס שלי. הכל שנה בוא נראה. אני חושב בוא נראה לי הוסכם. הוא יצא. אחי, מה ברו משקר עליתי? יש לו דרקון. מה אמרתי? טוב, הגיע הזמן לדקות.